משה, מתאם השלוחה החרדית של קידום נוער בצפת, מעוניין להעביר הלאה את מה שהשפיע ושינה את חייו. זה הדלק שמניע את עבודתו עם הנערים. משה יספר איך מפגש עם איש אחד מיוחד שינה את חייו והשפיע על מהלכם. אני מזמינה אל הבמה את משה פורש. דצמבר 2013. העיר צפת חובה סופת שלגים אימתנית. שלושה ימים ברצף יורד אצלנו שלג. השלג נערם לגובה, רוב העיר זה משהו כמו חצי מטר שלג, בשכונות הגבוהות יותר זה 80 סנטימטר. העיר מסוגרת, מערכת החשמל ברוב העיר קרסה, אי אפשר לזוז, גם ג'יפים רכבי 4x4 לא יכלו לנסוע, השתמשו בנגמשים למקרי חירום, מקרי חירום אמיתיים, פשוט השתמשו בנגמשים של הצבא. בקיצור, העיר מושבתת, עיר רפאים. כמה ימים אחר כך, מזג האוויר קצת נרגע, אפשר היה להתחיל לצאת ולהסתובב. אנחנו יוצאים ומגיעים לרחוב הארי בעיר העתיקה של צפת, למבנה ששימש את קידום נוער חרדי, ומגלים שהיה מבנה. הגג קרס פנימה, הגדרות, החצר, הכל קרס, אין מקום. שלום לכולם, נעים מאוד, קוראים לי מוישי פורוש, ואני מתאם מגזר חרדי בקידום נוער צפת. אבא שלי הוא ראש ישיבה בירושלים, ישיבה שבז'רגון החרדי נקראת ישיבה קטנה, זאת אומרת ישיבה לגילאי 13-16. וכשאני הגעתי לגיל, אז גם הלכתי ללמוד אצלו בישיבה, מה שבדיעבד התברר כהצלחה לא גדולה מדי, משימה לא פשוטה. וזה פשוט מאוד, אתם ודאי יכולים לתאר לעצמכם, כל מי שהרגיש איזשהו קיבל איזה עונש, הערה ממנו, מצא דרך לפרוק את התסכול שלו. הגיע אליי. סוג של שק חבטות מצד אחד, ומצד שני, מי שרצה לתכנן איזשהו מעשה קונדס, לברוח לאנשהו, לצאת, היה דואג לשתף אותי פנימה, כי מה הוא יעשה כשאני בעניין. וככה למדתי שנה אחרי שנה, אתם ודאי יכולים לתאר לעצמכם שתלמיד מצטיין, לא הייתי. בינוני ומטה, בכל אופן ודאי לא גדלתי כמו שצריכים לגדול בגילאי 13-16. וערב אחד, זה כבר היה בשנה השלישית שלי, הרב של אותה שנה, המורה, קורא לי לשיחה, אנחנו יוצאים החוץ על הרחוב, מטיילים, ואנחנו משוחחים, ואז הוא אומר לי את הדבר הזה. הוא אומר לי, תראה, אתה יכול להמשיך לחיות כמו שאתה חי, ומתמודד עם הדברים עד עכשיו. והחיים שלך ככל הנראה יהיו בינוניים, פלוס מינוס, ואחרי 120 כשתגיע לעולם הבא, תעמוד מול הקדוש ברוך הוא, תעמוד מול בית דין של מעלה, וישאלו אותך למה חיית את החיים האלה, ואתה תענה, ויגידו לך, וואלה, אתה צודק. בתנאים האלה, גדלת, זמני הגדילה כל כך קריטיים, זה השפיע, ואלו התוצאות. וזה בסדר. אבל אתה יכול לעזוב רגע את העולם הבא, ואת התשובות הנכונות אליו. ואתה יכול להסתכל על העולם הזה. אתה יכול להסתכל על הכאן, על העכשיו. לשים בצד את כל התשובות, התירוצים הנכונים, האמיתיים, הכל בסדר. ולבחור לעשות את מה שאתה רוצה, ולבחור להצליח, וכן לבחור להיות הכי טוב, הכי מקצועי, הכי מוצלח. כשאני הגעתי באותו דצמבר לקידום נוער, לא היה מקום, כמו שתיארתי לכם קודם. וגם הנערים נפוצו לכל עבר. אני מתאר לעצמי שחלקכם ודאי מכיר את
התמודדות גם עם נער חרדי, המקום היה בית בשבילם, ולא היה מקום. אז לא היה מקום, ולא היו נערים, והמנהל שהיה עד לאותה נקודת זמן, התפטר, ובצדק. והעירייה שהייתה עסוקה בלשקם את העיר ולהחזיר את החיים למסלולם, עם כל הכבוד לקידום נוער, כנראה לא היה לה מספיק משאבים להקצות. וזה ברור שהתשובות והתירוצים שהיו לנו היו נכונים לגמרי. אבל אני, יחד עם הצוות, עם המנהלים, עם המנחים והצוות המדהים כל כך, לא הסתכלנו על העולם הבא או על המקום שבו יכולנו לעמוד ולשאול את עצמנו, רגע, למה זה כך וכך, ולענות לעצמנו, כן, היה שלג וקרה זה פה ושם. הסתכלנו לאותו רגע, הסתכלנו על מה שמבחינתנו היה העולם הזה. על הכאן, על עכשיו, על להתחיל לאסוף את הנערים וללמוד באיזשהו מקלט על הזמני. והגענו. הגענו להפוך את קידום נוער חרדי בצפת למגדלור בשביל הנערים בצפת. אנחנו עוד לא בסוף הדרך, יש לנו עוד דרך ארוכה, אבל הגענו. אני חלילה לא מזלזל, דיבר פה עוז קודם על הטווח הארוך. יש משמעות מאוד גדולה על הטווח הארוך. אבל יש משמעות כדי להתעלם מכל התירוצים שמחכים לנו בטווח הארוך, ולדעת להסתכל עכשיו, ולעשות עכשיו את מה שאני מסוגל ולעשות הכי טוב. אנחנו עכשיו אחרי החגים, כשאנחנו עומדים בערב ראש השנה בבית הכנסת, עטופים בתלית, ועוד 5 דקות נכנסת השנה החדשה, ואנחנו מתפללים בתפילת מנחה, ואנחנו מבקשים, ברך עלינו השם אלוקינו, את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה. אנחנו מייחדים תפילה לרגע הזה. נכון, כולנו יודעים, השנה נגמרת עוד 5 דקות ומתחילה שנה חדשה, אז תתפלל רק על השנה החדשה? לא. יש איזשהו ייחוד מסוים, תפילה מיוחדת שאנחנו מייחדים, כן, ל5 דקות האחרונות האלה. ואם יורשה לי ובזה אני אסיים, אני חושב בעיניי שזאת המשמעות של העבודה שלנו בקידום נוער. הכלים המדהימים כל כך, המגוון הגדול שיש לנו בקידום נוער, הנושא של החינוך, כל התחום של החינוך טיפול, כל התחום של ההשכלה, המיומנויות, הקורסים, מגוון מדהים של כישורי חיים שאנחנו יכולים להנחיל לנערים. אם אנחנו נבוא לנער ונשאל אותו, מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול, שמעתם את התשובה. לא יודע, רוב התשובות הם לא יודע. אבל אם אנחנו נבוא לנער ולא נשאל אותו מה העולם הבא מבחינתך, כשתהיה גדול, אלא נדבר איתו על עכשיו. על לסיים 12 שנות לימוד, על כמה יחידות בגרות, על להתגייס לצבא, ועם הערכים שלמרות כל מה שסובב אותו, בקצת מאמץ, נגישים לו, אני בטוח שנצליח. ואני לא צריך לספר לכם מה יקרה אחרי שהוא איתם פעם אחת טעם של הצלחה אמיתית. תודה רבה לכם.